שמי סמי בוחרי, פלסטיני מיפו, יליד יפו. למדתי אומנות בחו"ל, במרסיי. סיימתי תואר ב-1992, בתחום של צילום סטילס ופיסול. עזבתי את הארץ ב-1984 וחזרתי ב-1994. ב-1999 הכרתי את אייל דנון, הייתה לנו עבודה משותפת במתנ"ס הערבי יהודי ביפו, ולימדנו צילום ביחד, קבוצה מעורבת, וכאילו ערבית יהודית, וככה הכרנו, באוקטובר 2000, כשפרצה האינתיפאדה השנייה, אז החלטנו לעשות עבודה משותפת של איסוף זיכרונות, סיפורים, עדויות מפלסטינים מבוגרים שספרו קצת על העיר. ומכאן בעצם הפרויקט התחיל. בהתחלה לא ידענו לאן אנחנו הולכים, אבל היה חשוב לנו מאוד לתעד. כי אנשים מזדקנים ומתים. כאילו, היה שלב של בעצם לעבוד ולחשוב על שימור של זיכרון בלי שום מחשבות לאן זה יוביל, בגלל דחיפות הדברים. עם הזמן, כשאספנו חומרים, התחלנו לחשוב מה אנחנו עושים. האם זאת תהיה תערוכה ניידת בתוך אוהל חשוך בכל מיני נקודות ביפו. היות ואייל אז גם התחיל לעבוד במרכז הדיגיטלי בחולון, אז כל העניין הזה של מחשבים, אתרים, אינטרנט, הוא היה די בקיא בזה, והגעת הרעיון של לעשות אתר, להקים אתר אינטרנט, שיכיל את החומרים האלה, ונחשוב איך אנחנו בונים את הארכיון הזה, שלא יהיה ארכיון רגיל, שפשוט נכנסים אליו, ואז נכנסים לחומרים, ועכשיו על משהו שיהיה די יצירתי, והתחלנו פשוט לחפש מממן לאתר הזה, והרעיון היה להכניס את החומרים הקיימים וליצור כל מיני מעגלים מסביב של קבוצות שרוצים לעבוד בכיוון, שגם הם יעשו ראיונות עם אנשים מצולמים, וליצור מאגר שיכיל את כל החומרים האלה. פשוט לבנות פלטפורמה שתאכלס את החומרים האלה. הייתה לנו תערוכה ב-2003 שנקראה בית ביפו, דרך שלי כהן, האוצרת, לבית האדריכל, ושם בעצם התחילה להישאל שאלת התקציב. כאילו אנחנו בתור אומנים צריכים מימון כדי לקיים את הפרויקט הזה, ופנינו לארתור גולדרייך, וכשהוא שמע על התערוכה ואחר כך על הפרויקט הכולל של הארכיב הזה, של הארכיון, אז הוא התלהב יותר מהרעיון של הארכיון, ואמר שאם אני אתן כסף אז זה יהיה דווקא למטריה הרחבה ולא לתערוכה הספציפית, והוא תרם אז $10,000, שבעצם כל הכסף הזה הושקע בעיצוב האתר. עבדנו עם מעצב אתרים ומתכנת, והאתר נקרא ג'אפה פרוג'קט, או בעצם אוטוביוגרפי אוף הסיטי. הרעיון היה להביא בעצם מספר עדויות מאותו אירוע, כאילו לערער קצת על ההיסטוריה הרשמית שהולכת תמיד בכיוון אחד. על הנרטיב, כן. כן. בוא נגיד שפה קוראים לזה היסטוריה. וזה מה יש, ותאכל את זה, ותחיה עם זה. ואל תשאל שאלה. ואנחנו רצינו לפתוח את זה פשוט, להגיד, אוקיי, מי שכותב את ההיסטוריה הוא בעצם בורר אירועים ומחבר ביניהם ויוצר איזשהו קו. אז בואו אנחנו נעשה גם את זה, אבל ניתן את כתיבת ההיסטוריה לבן אדם הפשוט, לאדם הפשוט, לזה שחי בתוך המרחב הזה, שיביא את נקודת המבט שלו על העניין.
וזה, וככה בנוי האתר בעצם. אז בהתחלה זה, זה פשוט מילים מרחפות כאלה שהם נושאים, שאם את בוחרת נושא מסוים, אז מופיע בצורה רנדומלית מקטע של סרט וידאו, בתור קובץ, שנפתח על מסך, והמסך מחולק בצורה כזאת שיש לנו מסך לסרט עצמו, וקוליסות שמתווספות לפי הנושא שבו נוגעת הדמות המדברת. וברגע שהיא מזכירה למשל שם של מקום ביפו, אז פתאום מופיעה קוליסה בתור נושא שמביאה עוד לינקים לעוד סרטים, לעוד קטעי וידאו שעוסקים בנושא הזה. ואז המשתמש יכול פשוט לבחור בקטע אחר, ובעצם הוא בונה לעצמו סיור וירטואלי, שבסוף גם הוא יכול לשמור את זה, ולהציע אותו כמסלול למשתמש אחר שייכנס לאתר. והמחשבה הייתה בעצם ליצור משתמש ביקורתי לגבי ההיסטוריה. אבל במחשבה יותר עמוקה, אנחנו בעצם לא עובדים אנחנו הקמנו עמותה כדי לממן גם את הפעילות של של האוטוביוגרפי אופיסיטי, כי אנחנו גם עוסקים בכל מיני תחומים מסביב, אז רצינו גם כסף כדי שנוכל להמשיך לפעול בכיוון. אז הקמנו עמותה ב-2005, והרעיון היה להתחיל גם לחשוב על ארכיון שלא רק משמר, אלא גם משנה תפיסה. כאילו הכוונה שלנו זה לא לקחת משהו ישן ולשים אותו באיזשהו בית חברות ובואו לבקר ולראות מה קרה. מה שאנחנו רוצים זה פשוט שאנשים יתחילו לחשוב, שאנשים יתחילו לשאול שאלות ושאנשים יתחילו לחשוב אחר. אז בעצם השימור שאנחנו עושים דרך הפעילות שלנו הוא לא במובן הרגיל, אלא יותר במובן של איך לעצב ראייה עתידנית שתאפשר לאנשים לחיות ביחד, לקבל את הסיפור של האחר, לכבד אותו, להכיר בו, ואולי עם הזמן גם ליצור איזשהו מצב של פיוס. ולכן קשה לי לקטלג את עצמנו בתור אנשים שבאים ומשמרים. אני לא משמר, אני רוצה לשנות תפיסה. אני רוצה שאנשים יתחילו לשאול שאלות, וזה בעצם המהות של הפעילות שלנו. עכשיו, איך עושים את זה? אז קודם כל דרך האתר שהוא מאגן בעצם חומרים תיעודיים, שזה יכול להיות וידאו, זה יכול להיות צילום, זה יכול להיות מסמך כתוב, וגם להזמין אומנים ליצור במרחב הפתוח בעיר, וזה מה שעשינו ב-2008, 2007 בעצם התחיל המהלך הזה, והתקיימו 4 תערוכות מתוך 5, שבעצם הנושא היה סיפורים הקשורים ליפו, ופעילות שהיא נראית לעין בציבור, שהיא תראה במרחב הציבור. לדוגמה, רונן אידלמן בחר לעבוד באזור של מנשיה, שכונת מנשיה, שנחרבה כליל בגלל המלחמה ב-48, ואחרי זה גם בשנות ה-60 פשוט מחקו את כל מה שהיה שם, השאירו בית אחד והפכו אותו למוזיאון העצל, מסגד חסן בייק נשאר, אבל אף אחד לא יודע מה היה שם מבחינת החיים האורבניים בעבר, והוא החליט לשחזר את השכונה הזאת דרך המפה העירונית מאז המנדט. והוא פשוט לקח מכונה שמסמנת במגרשי כדורגל את הפסים הלבנים, והוא סרטט את הקווים של המפה כשהוא מראה ומדגיש רחובות ושמות של רחובות ב3 שפות. ותוך כדי העשייה עצמה, אנשים ביקשו ושאלו, ואז התפתח איזשהו שיח בין האומן ובין האנשים שעוברים ושווים. אני הייתי שם כדי לעזור, אז גם אני הייתי חלק בשיחות האלה. אז ברוב המקרים זה
זה היה קצת... זה לא היה דיון, אבל זה היה פשוט אנשים שבאו והסתקרנו, אז יש אלה שהקשיבו וקיבלו את זה והלכו, ויש כאלה שבאו וכדי להריל. אבל המגע הזה הוא חשוב, וזה יוצר מצב שלמשל איש אצל, שני אנשי אצל באו, ואחד מהם התחיל להתווכח איתי, אבל דיברנו. כאילו בחיים לא חלמתי שאני אוכל לדבר עם איש אצל. כאילו זה היה לי, כאילו, אבל הנה זה קרה. למה? כי היה פרויקט שאפשר את ההזדמנות הזאת. האם השתכנעתי ממה שהוא אמר? האם הוא השתכנע ממה שאני אמר? אמרתי, מה זה חשוב? אבל זה שהוא יודע שיש אנשים ששואלים שאלות, בשבילי זה מספיק. זה שהוא רואה שאני לא מאיים עליו כל כך כמו שאולי ב-48 הוא חשב שמאיימים עליו, אז זה גם משהו שאני יכול להגיד. הזזתי משהו בתודעה של האנשים שגרים במרחב הזה. פרויקט אחר היה למשל של יוחאי אברהמי, שעשה סיור אלטרנטיבי ביפו, ופשוט עולים באוטובוס ממנשייה ונכנסים לתוך יפו ויורדים, ויש כל מיני תחנות שחלק מהן עסק למשל בפעילות חברתית, קהילתית, פוליטית ביפו. אז כל מיני עמותות שנמצאים במרחב הזה. והשתתף גם סקנדל אופטיה במאי, והוא נתן גרסה אישית שלו של ההיסטוריה המקומית. אז הוא המציא סיפורים וסיפר אותם לאנשים. וזה רק כדי להקצין את העניין הזה שאפשר למכור הכל לאנשים. וגם, עוד פעם, לעורר אצל אנשים תגובות, שאלות, האם זה באמת קרה ככה? האם זאת האמת? וזה היה פרויקט לדעתי די מוצלח, מאוד מוצלח אפילו. סקנדר קופטי למשל הציג בתוך חדר מיצב וידאו עם ארבעה מסכים של טלוויזיה, שבעצם הוא צילם ארבעה אנשים, אני אחד מהם, שסיימו את הבית ספר הצרפתי ביפו, ולהעלות סיפורים על הבית ספר, שרובם מצחיקים, עם נימה של ביקורת על החינוך הצרפתי בתקופה שלנו. ואז הוא הציג את ארבעת המרקעים האלה, כאילו אחד מול השני, וכאילו ארבעה אנשים מנהלים שיח, וכמובן עם תרגום, כי השיח היה בערבית, שזה גם איזשהו אופן להציג את המרחב הציבורי דרך החינוך. כי גם הסרטים שאפשר לראות באתר שלנו, אנחנו לא קבענו לעצמנו מטרה להביא רק סיפורי נכבה. רצינו להראות וליצור איזושהי אווירה כוללת של אנשים מכל המעמדות, אנשים שיש להם סיפורים על ילדות, אנשים שחיו פה, שהיה להם בית, שהפסידו את הבית, חלק איבדו קרובי משפחה שהפכו להיות פליטים בארצות שכנות, ולהביא גם את החיים הנורמליים שהיו, ולהראות שבעצם הייתה אוכלוסייה שלמה, שחיה פה בצורה הרמונית, שפתאום הכל השתבש, ואיך זה משפיע על החיים היום. ב-2007 התחילו גם כל העניין הזה של פינוי והריסות בתים, משפחות שבנו בשנות ה-50-60, הוסיפו עוד שני חדרים לבית, כי בתקופה הזאת הייתה מדיניות של הקפאת בנייה, וכוונה להרוס את כל מנשי, את כל ג'בלי ועג'מי, את כל הבתים הקיימים, ולבנות חדש. ומה שקרה שכל המהגרים היהודים שהגיעו אחרי 48 לתוך יפו והוכנסו בבתים של פלסטינים,
עם הזמן, בגלל ההזנחה, אז הם עזבו את העיר לטובת ערים מתפתחות ומתקדמות יותר. ומי שנשאר פה זה הפלסטינים. ולא הייתה להם ברירה אלא להישאר. וכל בית שנעזר, אז בולדוזר היה בא ומוחק אותו והורס. אוכלוסייה גדלה ואין היצע של בניינים חדשים, של בנייה חדשה. ומה שקורה, שאנשים נאלצים לבנות עוד שני חדרים כדי שהבן יוכל לבנות משפחה חדשה. ו-40 שנה, 30 שנה אחרי זה, אותה משפחה שכיום חיה בשני חדרים מקבלת צו פינוי ובלי פיצוי. וזה מצב שהוא לא היה, שהיה קריטי, כי פשוט הצווים האלה הגיעו בכמויות. 497 צו יצאו ב-2007 והתארגנו אנשים והקימו את הוועדה העממית. הייתי חלק בשנתיים וגם, אז הסיפור של אוטוביוגרפיה שלי גם נכנסנו על המאבק הזה של איך אנחנו מתמודדים עם 2000 נפשות שפתאום מוצאים את עצמם ברחוב. זה לא קרה שכולם נזרקו לרחוב, יש לומר את זה, אבל זו התחושה שהייתה ב-2007, שאוטוטו 2000 איש יהיו ברחוב. אבל המאבק הוא היה סמלי, תקשורתי, ובייחוד תקשורתי, כאילו לתת את התחושה שלא מדובר בבית אחד או בשניים, בתופעה. ואנחנו רגילים לחיות כאילו מה שקורה לשכן שלי זה בסדר, זה בעיה שלו, אני לא מתערב. ולא קולטים שבעצם, הרי זה מתחיל איתו וזה נגמר איתי אחר כך. וזה נגמר גם בדור הבא. אז אוקיי, יפה שיפה הופכת להיות עיר לעשירים, אבל בקרוב היא תהיה עיר לעשירים בלבד. זה אומר שכל מעמד הביניים לא יוכל לקנות ביפו, ולא יוכל לגדל את הילדים שלו ביפו, וגם הדור הבא לא יוכל להישאר פה. אז בעצם ההשלכות של אקט כזה, הם נראים בהתחלה כמשהו פרטני, אבל כשמסתכלים על זה יותר לעומק ומקשרים בין דברים, פתאום מגלים שמדובר בתופעה שיכולה להשפיע על הרבה אנשים. ולכן חשוב לעשות משהו. אני לא יודע עד כמה מצליחים לעשות משהו במדינה הזאת, מבחינת שינוי, אבל כל אחד בוחר איפה הוא רוצה לעשות את זה. ואתם ממשיכים עם בעצם עם התיעוד של הסיפורים האישיים? זה משהו שהוא ממשיך או שזה קרה בפרק זמן מסוים והפסיק ועכשיו יש את התוצרים שלו? זה קרה בפרק זמן מסוים והפסיק, כי מי שעשה את העבודה זה אייל ואני, ועם הזמן התחלנו להיות יותר מדי עסוקים בדברים אחרים, ולאט לאט הייתה נסיגה. לכן החלטנו שאנחנו רוצים לגייס רכז שירכז את הפעילות באריאן, ובחרנו בג'באלי, שעובד בעמותה בעצם כבר חמישה חודשים, אפילו יותר קצת. והראייה של ג'באלי היא איך לקחת את הפרויקט הזה לראייה עתידנית. מה יקרה פה בעוד 30 שנה, אוקיי? איך תל אביב הופכת להיות מרחב משותף, ולא רק יפו, מרחב משותף. כאילו, המושג עיר מעורבת זה מושג פרופר מקומי. כאילו, אני חייתי בפריז, בפריז יש הרבה אוכלוסיות, אף פעם לא שמעתי שפריז זה עיר מעורבת. מן הטבעי שאנשים חיים במקום, כן. ולא חייב להיות גוון אחד. ומה שעוד יותר מדהים זה שיש המושג הזה של עיר מעורבת קורה רק במקומות שחיים בהם ערבים מלכתחיל, כמו יפו, כמו רמלה, כמו לוד, כמו חיפה, ולא קורה במקומות שיהודים חיים מלכתחילה. אני הייתי מצפה שתל אביב תהפוך להיות עיר מעורבת, שכל עיר בעצם תהפוך להיות עיר מעורבת, שאנשים ילמדו לחיות עם האחר, ליצור מצב מרחב שיכול לספק גם שירותים ציבוריים לסוגי קהילות שונות, ושאנשים ילמדו לקבל את המצב. הרי אי אפשר להתעלם. מספיק ללכת בירושלים באיזשהו רחוב, תראי גם מזה וגם מזה וגם מהו. זה קורה גם ביפו. אז זה יכול להיות גם במקומות אחרים.
והצלחתם לגייס הרבה מאוד, זאת אומרת, עשיתם הרבה מאוד עדויות של, של אנשים. אני גם הסתכלתי באתר וראיתי כן. שזה המון. איך, בעצם איך פניתם? היה איזושהי סלקציה מסוימת? איך השתלשל בעצם הסיפור הזה של למה דווקא האיש הזה, איך זה קרה? האמת, אין לנו, לא הייתה לנו, לא היה לנו המון מבחר גם. זה לא שזה, אנשים גם מפחדים לדבר בדרך כלל. אבל איכשהו, גם אלה שפחדו בהתחלה, התמסרו ודיברו ודרגישו בנוח. אז בהתחלה מתחילים עם מישהו שמכיר איזה מישהו, והולכים יחד איתו. ואז ממליצים לנו על מישהי שגם כדאי לצלם אותה, מבקרים אצלה, שואלים. ואז היא עצמה מספקת לנו רשימה, למשל, כדאי לכם לשאול את זה, ולאט לאט את מנסה, איפה שאפשר את עושה את זה. אבל הרעיון שלנו היה גם לצאת מחוץ ליפו, למשל, המון פליטים חיים בירדן. תנמל אכחל שהיא אומנית, היא חיה בעמאן. היא הייתה, היא נולדה ביפו העתיקה, בעיר העתיקה. ואז יש לנו גם עדויות מפליטים. אנחנו היינו שמחים שגם אולי חייל בריטי ייתן איזשהו רעיון או מישהו, או לא יודע. האמת, אנחנו, המטרה שלנו היא לא לצלם רק פלסטינים, אוקיי? אבל בגלל הדחיפות, בגלל שאף אחד לא עושה את זה, אז החלטנו שאנחנו קודם כל נותנים לזה מקום. כי זה הסיפור שבעצם נמחק. זה הסיפור שבעצם לא מופיע באופן גלוי ומקובל. ולכן יש דחיפות עכשיו להציג אותו. אבל היינו רוצים גם לפנות לאוכלוסיות חלשות אחרות. אבל לדעתי, כמו כל עמותה שמתחילה, ואז פתאום הדברים מסתבכים יותר, פתאום רואים שאנחנו צריכים כסף, אנחנו צריכים אנשים, אנחנו צריכים צוות, וזה לא קל. אבל יחסית, עשינו מהלך שהוא די משמעותי, ואני מאמין שאנחנו נוכל יותר להתקדם בכיוון של אוקיי, מה אנחנו עושים עם יפו עכשיו? איך היא תראה בעוד 30 שנה? בבתי ספר הערביים הממלכתיים אין נגישות לזיכרון קולקטיבי אישי. ואין ספרי לימוד, אין אפשרות לדעת, אלא אם כן יש יוזמה אישית, או בתוך המשפחה יש איזושהי דמות חזקה שחשוב לה שהבן ידע את הסיפור של המשפחה. ואז זה קורה. והאמת שגם אם אני אקח סיפורים מהניסיון האישי שלי, כאילו בבית אף פעם לא דיברו על מה שקרה. אבא שלי אף פעם לא סיפר מה, לא נכנס לפוליטיקה, רק ב-15 שנים האחרונות. אבא שלי ישב בכלא 5 שנים, כי היה צריך, הוא היה בגיל 18 עובר את הגבול אחרי 48. כדי לבקר את אח שלו הפליט בירדן. והוא ישב על זה 5 שנים בכלא. על זה שעצרו אותו בגבול בעצם? על זה שהסתנן לגבול הירדני לבקר את אח שלו, וכשחזר, בעצם הירדנים תפסו אותו לחצי שנה, וכשחזר לפה, הישראלים שמו אותו בכלא 5 שנים. ולכן אנשים מאוד פחדו להתעסק בכל משהו שהוא ביטחוני. כי על כל דבר קטן, יכלת לשלם במחיר כבד. אז האווירה הזאת שנוצרה פה, בעצם טשטשה את הזהות, שפה. כאילו גם כשאת רואה היום ערבי יפואי כשהוא מדבר, חצי מהמילים הם בעברית. היום זה דווקא משתפר. אוקיי. כי אנשים פתאום יותר מודעים לזהות שלהם ומחפשים לחזור אליהם. אבל הייתה תקופה ש... אנשים יבלטו את השם שלהם, דיברו בעברית או הכניסו המון מילים בעברית. כל התפיסה הפוליטית הייתה מעוותת, הזהות לא הייתה ברורה.
ולכן כשאת גודלת באווירה כזאת ואין לך, אין איזשהו מוסד חינוכי שיכול פשוט להביא אותך למקום בטוח. כי מי שלא נוח לו בזהות שלו, הוא לא יכול לתקשר עם האחר. הוא לא יכול לחיות בשלום עם האחר. כי הוא תמיד לא יודע מה הוא. ואני חושב שכדי להגיע לאיזשהו מצב של שלום, של פיוס, צריך ששני הצדדים יהיו חזקים. אי אפשר שצד חזק, זה, כי אז זה שלום שהוא בא בכפייה, והוא לא בא מתוך מקום שבאמת אנשים מאמינים. ולכן, כל העניין הזה של החינוך הערבי הממלכתי, הוא צריך רוויזיה מחדש. הוא צריך תפיסה יותר הוליסטית. לא רק במקצועות הליבה, אלא מה קורה בפנים אצל האדם, אוקיי? איך הוא תופס את עצמו? איך הוא יכול לקבל את האחר אם הוא לא יודע מה הוא? יכול להיות זה בטח בא מאותו מקום, כמו שלא מדברים אצלך במשפחה על הדברים האלה, אז גם המוסדות, שהם בכל זאת כפופים תחת... תחת המדינה הזאת, אז הם לא יכולים לדבר את הדברים האלה או לייצר את התכנים שהם רוצים לייצר או היו רוצים לייצר. נכון, לכן צריך שם, מה שנקרא המדינה. כאילו כל העניין הזה של חינוך ערבי בתוך ישראל, הוא דורש טיפול. וזו החלטה של מדינה, כאילו, אם לא מחליטים, אז הדברים נמשכים ונמרחים ואנשים ככה... לוקחים את זה איך שהם מבינים את זה. כן. לכן חשוב שהדבר הזה חשוב. אז בבית ספר שבו אני עובד, וכשהתחלנו, פתחנו, הבית ספר נפתח ב-1998. ואז היה מומנטום חשוב של, אוקיי, מה אנחנו עושים עם בית ספר החדש הזה? והוא היה בית ספר ניסוי, והניסוי היה איך אנחנו בונים זהות ערבית שתהיה גאה בערביות שלה, עם בתוך חברה פלורליסטית. אוקיי, אז כשאומרים זהות ערבית, זה גם כולל. מה זה זהות ערבית? יש מצרי ערבי ויש לבנון ערבי ויש... כל אחד שדור... גם יהודים שהיו לפני 48 ודיברו ערבית, קראו להם ערבים, יהודים ערבים. כן. אז ערבי זה מישהו שמדבר את השפה, אבל איפה הזיכרון הקולקטיבי שמתחבר בזהות הערבית הזאת? וכל העניין הזה של להגיד, אני ערבי פלסטיני, זה כאילו אמרתי משהו שהוא... אני הופך להיות לנאשם, הופך להיות עם סטיגמה של טרוריסט. וקרה לי, כשאני עושה סיורים ומציג את עצמי כפלסטיני, אז ישר, איך אתה מתחבר לאלה של עזה? איך אתה מתחבר לטרוריסטים של עזה? כאילו, מה זה קשור? השפה שלי היא ערבית-פלסטינית. האוכל שלי, הזיכרון הקולקטיבי מביא אותי לשם. הרבה דברים מביאים אותי לשם, ההורים שלי מביאים אותי לשם. כאילו, אז מה הבעיה? למה? למה אני לא יכול להיות מקובל בתור אחד שיש לו, שבא מתרבות פלסטינית? מה אני אומר? פלסטין זה קודם כל תרבות, לפני שזה טרור או משהו אחר. והפחד הזה שאנשים שמורים בו ונחזקים בו, אז מונע הסתכלות יותר שפויה של המרחב. ולכן היה לנו חשוב להיכנס לבתי ספר ולבנות תוכנית, ממש, של איך משתמשים במצלמה ובמיקרופון כדי לראיין אנשים, איך מעלים סיפורים ישנים, מה עושים עם הסיפורים האלה, ואיך זה עוזר לנו להתקדם.